ליוסף יש תואר. יש שקיבלו תואר. אברהם אבינו, משה רבנו, אדם הראשון, שרה אמנו, דוד המלך, אהרון הכהן, וכן הלאה. יוסף קיבל תואר בספר הזוהר, יוסף הצדיק. זוהר בראשית עין א', א'. זה תוארו. זה החוט השוזר כל אישיותו. אף על פי שהיה אפשר לעלות על הדעת תוארים אחרים, העבד, הוא היה עבד. 13 שנה היה עבד. אפשר לומר, האסיר. אפשר לומר, המושל. כל זה אמת. אבל הוא נקרא צדיק. יש הרבה תוארים של קדושה. צדיק, קדוש, ישר, חסיד, פרוש, ענב. מה ההגדרה של צדיק? זה תיקון פנים ותיקון חוץ וחיבור ביניהם. אדם צריך לעשות בתיקון חוץ. תיקון חוץ זה המעשים. מעשים טובים, ישרים, חשובים. תיקון פנים, זה מה שמתחולל בעומק האישיות שלו. תיקון פנים. וצריך שיהיה קשר ביניהם. לימוד תורה זה תיקון חוץ. תפילה, תפילה בכוונה, זה תיקון פנים. למשל, חוכמה זה תיקון חוץ, יראת השם זה תיקון פנים. יש פרק באורות הקודש, שכחתי איפה, חלק ג', על תיקון פנים ותיקון חוץ. מסילת ישרים מההתחלה זה תיקון חוץ. מידת הזהירות, לא לחטוא. מידת הזריזות, לעשות את המצוות. מידת הנקיות, לא לעשות עבירות שכולם עושים וטוענים שזה לא עבירות. אחר כך מתחיל תיקון פנים. פרישות, פרישות, טהרה, טהרה זה לשמה, פרישות, הוא לא מתעניין בענייני העולם הזה, חסידות, כולו מעוניין בריבונו של עולם. שמונה פרקים, ארבע פרקים ראשונים, תיקון חוץ, מידות טובות וזה. ארבע פרקים, תיקון פנים, חסיד מעולה, כובש את יצרו,
לשם שמיים, נבואה, בחירה חופשית. מכל הדוגמאות שהבאתי, תיקון חוץ קודם לתיקון פנים. אבל איך אדם יעשה תיקון חוץ אם אין לו תיקון פנים? לכן באמת תיקון פנים קודם לתיקון חוץ. זה נכון שמסילת ישרים, זהירות, זריזות, זה תיקון חוץ. אבל יש פרק א', להתענג על השם, זה תיקון פנים. אבל להתענג על השם, אתה מגיע לעולם הבא. אז זה דומה מה שדיברנו בצהריים. ודאי להתענג על השם זה עולם הבא. ולהתענג במידה מסוימת, זה מידת החסידות שהיא גבוהה מאוד. אבל פירור, קור טוב, התחלה של להתענג על השם, זה כל אחד מאיתנו. על ידי שיש תיקון פנים, מופיע תיקון חוץ, תיקון חוץ, תיקון פנים. איפה אתה רואה אצל יוסף תיקון חוץ? עמידה בניסיון. זורקים אותו לבור, הוא לא אומר כלום. גם לפני כן, ויקנו בו אחיו, הוא לא אומר כלום. וישנאו אותו, הוא לא אומר כלום. זורקים אותו לבור, הוא לא אומר כלום. אמנם הוא התחנן, כתוב אחר כך שהוא בית הסוהר, לא שמענו אל אחינו, בהתחננו אלינו. נכון, התחנן. אבל הוא לא חירף ולא גידף, לא את אחיו ולא את השם. לא הוציא מילה מן הפה. אצל אשת פוטיפר, זה ניסיון. יום יום ניסתה אותו, יום יום. והוא עומד כצור מוצק. תיקון חוץ. ניסה לתפוס אותו, ברח, וינוס. הוינוס הזה, זה גבורה. חז"ל אומרים, וירא הים וינוס, בזכות יוסף וינוס. אנחנו לא יודעים מה מתחולל אצלו בפנים. יש רומנים שמספרים אצל הגויים עלילות, הוא עשה ככה, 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 ככה. יש רומנים פסיכולוגיים שמתארים מה קורה בפנים. כל מה שאני אומר פה זה חוץ. הוא בבית הסוהר. בית הסוהר ממשיך להיות אדם צדיק, וירא שמיים. אחר כך הוא משנה למלך, נשאר תמים. אחר כך הוא פוגש את אחיו, מתנהג יפה, מחבק אותם אחד אחד, אומר להם, אל תיקחו ללב, אני אוהב אתכם, אני אכלכל אתכם, אני... זה לא אתם עשיתם. אתם חשבתם לרעה. לא, לא, לא. השם חשבה לטובה. עשיתם דבר טוב. שכוח, תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה. אתה רואה התנהגות מושלמת. אמנם יש קושיות, למה הוא סיפר את החלומות, אלא מה אתה רוצה שלא יספר. הוא חשב שהוא צריך לספר. הוא חשב שהם צריכים לדעת. כן, הוא נכנס לפרטים. הוא חשב שהוא צריך לספר. שמונה חלום אשר חלמתי וכו'. הוא רצה לשתף. לא יכול להיות שהיה טעות, אבל בעיקר אחר כך. כלומר,
זה לא חוכמה, תיקון חוץ, כאשר אדם הוא יושב כל היום בישיבה וכולם נחמדים, אלא בכל המצבים הקשים, המסובכים, ההפוכים, הניסיונות, הניסיונות של אברהם אבינו, יצחק אבינו, יעקב אבינו, לעומת אלה של יוסף, זה מעט. אפשר לומר, הוא ננס על גבי ענק, זה בזכותם, יכול להיות. כל זה תיקון חוץ, והכישרונות שלו, להציל את מצרים, לארגן כל מצרים, לארגן כל כלכלת מצרים בגאונות עצומה, ולהציל את כל מצרים ובעצם כל העולם כולו. זה כלכלן גאוני. גם החלומות, מנתח, יודע בדיוק, עוד 3 ימים תחתיו. זה אי אפשר לתאר. הכישרון המעשי של הנהגת מצרים, אומנם מצרים, זה לא ארץ שלנו. אבל אז זה היה מרכז העולם. כאילו מדינה אחת, רוסיה, אירופה, אמריקה. זה היה מצרים. כל זה תיקון חוץ. אבל יש תיקון פנימי. שם השם שגור בפיו. כל הזמן הוא חושב על ריבונו של עולם. מזכיר את ריבונו של עולם. מאוהב ריבונו של עולם. מתגעגע אל ריבונו של עולם. אפילו פוטיפר ראה את זה. אפשר פוטיפר ראו את זה. זה לא סתם הוא היה אומר כל משפט. בעזרת השם, בעזרת השם, אני הולך מחר לפאבים לשתות קוקה קולה בעזרת השם, עם וויסקי בעזרת השם. פחות אל תגיד בעזרת השם. אבל שם השם שגור בפיו, זה עולמו. איש עברי אנוכי, גונבתי מארץ העברים, אני עברי. אני מרגיש עברי. אני פה לא מרגיש שייך. זה עולמי הפנימי. אני לא שייך לפה, אני שייך לשם. גיאוגרפית אני פה, נפשית אני שם. ליבי במזרח, ואנוכי בסוף מערב. ואשת פוטיפר אומרת לא לחטוא. הוא אומר, אני לא יכול. וחטאתי לשם. נכון, גם חטא חברתי, גם חטא משפטי, גם חטא לאומי, חטאתי לשם. חלמנו חלומות, לשם פתרונים. זה לא אני ממציא. אני מקבל את הפתרונות מהשם. אני דבק בשם, אז אני מקבל מהשם. גם לפרו, בלעדיי, השם יענה את פרו. זה לא אני, זה השם. רשי, זה לא אני. פרו, אפילו פרו אומר, הבן אדם הזה, רוח אלוהים בו. אפילו פרו מתרשם שהאדם הזה בפנים יש אלוהים. בחטא, ניסיון, בניסיון, ראה דמות אביו. אנשים אומרים, זה לא חוכמה שהוא עמד בניסיון. הוא ראה דמות אביו. גם אני, אם הייתי רואה דמות אבי, לא הייתי חוטא. א', זה לא נכון. אם היית רואה דמות אביך, היית חוטא. ב', לא היית רואה דמות אביך. למה שאביך היה בא? ככה אדם זוכה לראות דמות אביו? אלא אם כל הזמן, כל הזמן הוא חושב על אביו.
יעקב אבי, יצחק, יוסף, כל הזמן, יומם ולילה, חשב על יעקב אבינו, שלימד אותו, רש"י מביא, חוכמת שם ועבר וכולו. הוא אומר, אני רוצה להיות כמו אבי יעקב אבינו. זה הדגם של האידאל העליון ששוכן בתוכו. אז גם בשעת משבר וניסיון, הוא ראה דמות אביו. אדם לא יכול בשעת משבר פתאום להמציא עולמות פנימיים. יש לו אותם העולמות הפנימיים שהוא בנה לעצמו שנים על גבי שנים. את אחי אנוכי מבקש. אני מחפש אחווה. זה מה שמעניין אותו, אחווה. בקיצור, הוא צדיק פנים. זה לא כתוב בפירוש. זה בין השורות. אלוהים, אלוהים, מוזכר הרבה. זה גם במדרשים. זה גם בהסיקים. צדיק באמונתו יחיה. אז יוסף חי בשתי עולמות. עולם חוץ, עולם פנים. בגמר הברכות, דף כף. איך יוסף לא הושפע? איך הוא לא הושפע? אדם מושפע. אני אלך לצבא, אני אתקלקל. אתה רוצה להתקלקל, תתקלקל. אתה יכול להתקלקל גם בלי צבא. אנשים שהתקלקלו בצבא, זה לא אחוז יותר מי שהתקלקלו בלי צבא. אפשר להשים את הצבא. שטויות. הוא לא מושפע. הוא נשאר צדיק. איך הוא עשה את זה? כי יש לו עולם פנימי. וגם יש לו עולם חוץ. כל מה שהוא עושה זה צדקות, ועולמו הפנימי זה צדקות. אדם צריך שתי עולמות, תיקון פנים ותיקון חוץ. בלי תיקון פנים, תיקון חוץ לא מחזיק מעמד. זה מעשים טובים. נפלאים, מוצלחים, מוכשרים, אין להם נשמה, אין להם יניקה, אין להם השראה. אז התיקון החוץ שלו קורס. מה זה קורס? מושפע על ידי הסביבה. חז"ל שואלים, כן? איך לא שלטה על יוסף עין הרע? מה זה עין הרע? הוא מסביר שם בניה ברכות קו, השפעה שלילית, בלתי מודעת, למשפיע ולמושפע. כלומר, אם אתה נמצא בכל חברה רעה, בלי שהם רוצים, ובלי שאתה רוצה, אתה נעשה רע. בלי לשים לב, עין טובה, להפך, חברה טובה, מושפע לטוב. בלי שתשים לב, בלי שרוצים. אבל יוסף היה בחברה רעה. מגיל 17 עד סוף ימיו, הוא היה בעולם אחר. הוא היה בעולם חוץ אחר. התנהג בצורה ישרה, הגונה, טובה, מוכשרת, עילאית. ועולמו הפנימי היה בעולם אחר. חז"ל אומרים, ויתגול הרוב יקרב הארץ כמו הדגים בתוך המים. הדג בתוך המים הוא מוגן, לא רואים אותו, אתה לא יכול לתפוס אותו. הוא בתוך מים, הוא בתוך עולם אחר.
אז יוסף הוא בעולם אחר. הוא לא באותו עולם. הוא חושב על דברים אחרים. הוא מתלהב מדברים אחרים. הוא מתגעגע מדברים אחרים. גיאוגרפית הוא פה. וגם הוא עושה דברים אחרים. אז העולם החוץ, אפשר לקרוא לזה פנים חוץ, אפשר לקרוא לזה שכלי מעשי. זה גם מבואר בעניה, ברכות ת' פסקה סמך ב'. שכלי מעשי, שכלי פנימי, מעשי, חוץ, פרקטי. אם הפנימי לא בא לידי ביטוי במעשי, אז הוא לא קיים. אז זה סתם הזיה. זה סתם דמיון. דמיון מסוכן. נלכד על ידי הסביבה. יש יהודים. יש בדיחה באמריקה. יש בית חולים יהודי. הרבה חולי לב. אמר רב אחד, אני יודע למה. אומרים ליהודי, אתה יהודי? כן, מצוות. אני יהודי בלב. מסכן הלב עם כל האומץ, אני לא יכול ללב. מה שבלב צריך לבוא לידי ביטוי במעשים. אחרת, אולי זה סתם הזיות, זה סתם דמיונות, זה סתם התלהבות. זה מומחיות נוצרית. התרגשות עצומה בלב, התרגשות דתית, חוויה דתית. הרבה פעמים מדברים חוויה, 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 חוויה דתית. מוזיקה בתפילה, וזה, זה. כל זה נלמד מהנצרות. אבל זה לא בא לידי ביטוי במעשים. נתנו לך סתירה, לכי שנייה. זה נורא מרגש. אבל הם לא עשו את זה. הם אמרו. זה בשביל לומר. זה לא בשביל לעשות. יש בדיחה. מרד נגד הצער. שלושה רוזנים מסביב למדורה. אני לא מפחיד מהצער. אני? בלי נשק. אני מחסל 30 קוזקים. הוא אומר השני, אני בידיים האלה, אני מחסל 50 קוזקים. השלישי מנמנם במדורה. ואתה, רוזן רוזנוף, מה? כמה קוזקים אתה מחסל? מה, יש פה קוזקים? מטפס על העץ. לא, בעיקרון. אה, בעיקרון, 100 קוזקים. עושה דיבורים. זה לא למעשה. בעיתון חרדי, שכחתי את השם, מדור חינוך, שואלים את הרב. הבת שלי קרא ספר בנשימה עצורה, דילגה ארוחת ערב, משש עד 12 בלילה. אז ילדה שמסרה נפשה לאימא שלה, הקריבה את עצמה בשביל אמא שלה, הסתכנה ולחמה וזה, הגיעה ב-12 בלילה למטבח המוסת רגשות וחוויות וסיפרה לאימא שלה. אמרה לה, אימא, תראי, זה 12 בלילה, אני עייפה, יש לי חום, 38.9, כבר בחצי. תעזרי לי לשטוף כלים. אני אסבן ואת תשטפי. לא, אמא, אני עייפה, לילה טוב. אז היא שואלת את הרב. אחרי כל החוויה העצומה הזאת, היא לא יכולה איך זה שהיא לא יכולה לעזור לשטוף כלים? עונה לה הרב במילה אחת. לכן, מה היא צריכה לשטוף כלים אם היא לחמה נגד דרקונים? קטן עליה. כלומר, היא עשתה לעצמה בניין חוץ, פנים, בלי בניין חוץ. אז באמת אין בניין פנים. זה הזיה. אם הפנים
לא מתבטא בחוץ, זה דמיונות. זה מומחיות דתית, נוצרית, חווייתית. ולהפך, אם יש בניין חוץ, בלי בניין פנים, אז זה מסגרת, זה כללי התנהגות. אבל אין לזה נשמה, אין לזה לב, אין לזה פנים. זה לא מחזיק מעמד. זה לא מחזיק מעמד נגד התפרצות היצרים. קצת דומה מה שדיברנו בצהריים. למה הוא לא מתחבר למצוות? למה הוא לא רוצה לעשות מצוות? כי הוא לא מתחבר למצוות, כי הוא לא מתחבר לשם. אין לו בניין פנימי. אדם צריך בניין חוץ, בניין פנים, וחיבור ביניהם. כלומר, בניין הפנים יוצא אל הפועל על ידי בניין החוץ, ובניין החוץ הוא כדי להשלים את בניין הפנים. גם כלכלת מצרים, זה סופר בניין חוץ, אבל זה בניין חוץ מתוך בניין פנים. להציל אנשים, להציל את המין האנושי, גם להציל את אחיו, חסד לכולם. מה אכפת לו? הוא יהיה לו מה לאכול. לא. אז, כשהבניין הפנים מתגלה בבניין חוץ, אני יודע שיש באמת בניין פנים. וכשהבניין החוץ יונק ממדיין פנים, אני יודע שיש באמת בניין חוץ. לטובה ולברכה, חטא הוא עלול ליפול. ויש חיבור בין שניהם. אצל הצדיק, העולמות מתחברים. צריך להסתכל בספר מסילת ישרים, שזה ספר עמוק שבעמוקים. תמיד שואלים למה ספר מסילת ישרים. כי זה ספר הספרים. כלומר, על כל שורה אפשר לכתוב ספר שלם. כל שורה מסכמת ספר שלם. זה ספר נסתר, מסילת ישרים. רק זה לא כתוב בלשון נסתר. כתוב בלשון רגילה. אבל יש נסתר. הכל נסתר. ויש רקמה נסתרת. הפרקים הראשונים האלה, זהירות, זריזות, נקיות, זה הכל מעשי, בניין חוץ, בניין חוץ. אבל מי שקורא בעין פקוחה, הוא רואה איך הבניין הפנים סמוי בפנים. וגם הפרקים שהוא מדבר על בניין פנים, החסידות, אהבת השם, איך זה בא לידי ביטוי באופן מעשי. אז יש חיבור, אפשר לקרוא לזה לידה, בבטן תינוק, בפנים, ברוך השם, יצא בחוץ. אם הוא בפנים, הוא לא יוצא בחוץ. זה לא שווה. זה לא לידה. ואם הוא בחוץ, מי שחי בפנים, זה הפלה. זה טרגדיה. השכלי צריך להיות מכוון למעשי. אחרת הוא מאבד תכליתו. הטוב הפנימי נעלם. הזיות, שפלות פנימית וכולו. ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. ודאי, אדם הוא לומד, אבל זה כדי לשמור. זה כדי לקיים. החיבור הזה בין העולמות
שמוליד, מוליד המון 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 מעשים, מצליח להביא את העולמות הפנימיים לידי הולדה. העולמות הפנימיים האלה, לאו דווקא הוא המציא אותם. הוא קיבל מאברהם, ומיצרק, ומיעקב. יעקב אבינו, שדמותו הייתה כל הזמן מולו. אפילו, כפי שרואים באושפיזין, ממשה ואהרון. אבל מי שעוד לא נולדו. משה ואהרון עוד לא נולדו. אבל תורת משה ותורת אהרון כבר נולדו. כל העולמות הפנימיים האלה, הוא לוקח אותם ומצליח להביא אותם לידי הולדה. זה עולמות פנימיים שהכינו אברהם, יצחק ויעקב. והם לא הביאו לידי? כן, בוודאי. אבל איש איש במומחיותו, עיקרם זה בניית העולמות הפנימיים. ואחר כך יוסף לוקח אותם ומעביר אותם למעשה. כמובן יש יותר מעשים יוסף. זה דוד. דוד זה עולמות מעשיים או עולמות פנימיים. תקרא ספר שמואל. תראה את הפעלים האדירים של דוד. איך הוא הקים מלכות ישראל, איך הוא חיסל את כל האויבים, איך הוא התנהג עם האויבים מבפנים שרדפו אותו. שאול, דואג, אחיתופל, לא נגע בהם במילימטר, במילה אחת. פעם אחת הוא עשה טעות. חתך את כנף מעילו של שאול ויח ליבו. זה הדבר היחיד שהוא יעז לעשות כדי להראות לו. וכשהם היו חולים, ואני בחלותם אני לבושי שק, הנתי בצום נפשי. זה לא יאמן, והוא אחרי מעשה בת שבע, שלא היה חטא, אבל נתפס כחטא. הוא קיבל על עצמו ייסורים עצומים, 13 שנה בכה, בדמעתי ארסי אמסה. ארבעתיים יוקם, ארבע פעמים מגיע לו עונש. קיבל ארבע עונשים, התינוק שמת, תמר, אמנון, אבשלום. ואחר כך קיבל חמישי, שימי בן גרא, ראש הסנהדרין, שקילל אותו כללה נמרצת, והוא שותק. אבישי בן צרויה, אני אוריד לכלב המת הזה את הראש? לא. השם אמר לו כלל, עשו. עשו. האויבים שלו, הוא ממנה אותם בתפקידים רמים. אתה רואה את המעשים של דוד. ואיפה העולמו הפנימי של דוד? פה זה לא קשה. כל ספר תהילים. כל ספר תהילים זה הפנים של דוד. זה פתוח, פתוח. אבל דוד, זה כבר כלל ישראל. המעשים שלו הם מעשים עם ערך כלל ישראל. תן לי להרוג את גוליית. אני הרגתי את הדוב ואת האריה. מה זה קשור? דוד הבין טוב מאוד. שהוא הרג את הדוב והאריה, זה לא סתם. זה להכין אותו, להרוג את גוליית. כי כתוב בגמרא,
ברכות. בא במציע כובד. שמה שהוא הרג את הדוב ואת האריה, זה ניסה זוטה. זה נס קטן. איזה נס קטן. השם עזר לו. אבל הוא אומר במורה נבוכים, שרוח הקודש של דוד התחיל במדרגה א', יש 11 מדרגות. מדרגה א', זה מי שמתעורר בו חשק עצום להציל קהל חשוב מידי רשעים, והשם יעזור לו ויסייעו עזר אלוקי, כמו דוד שהרג את הדוב ואת האריה. אבל הדוב ואת האריה להציל את הצאן, הצאן זה לא כלל ישראל, זה כבר כלל ישראל. המעשים של דוד זה כלל ישראל, והפנים של דוד זה כלל ישראל, והמעשים של יוסף זה מעשים פרטיים. אבל מצרים, לא אכפת לנו מצרים. הוא אדם ישר, והעולם הפנימי שלו הוא פרטי. אצל יוסף יש חיבור, הפנים והחוץ בפרטיות. אצל דוד יש חיבור הפנים והחוץ בכלל ישראל. איך קוראים לזה במילים של הרב קוק? אידאה דתית ואידאה לאומית. אידאה לאומית זה דוד, אידאה דתית זה פרטית. מהלך האידאות שאנחנו לומדים כבר, לא יודע כמה, חודשים, לכן זה נקרא מהלך, כי זה לוקח זמן. זה נקרא אצל חכמי הרזים, יוסף מידת היסוד, דוד מידת המלכות. אבל זה לא הנושא שלנו דוד. דוד הוא בא אחרי יוסף. אז יוסף, יש לו בניין פנים, יש לו בניין חוץ. המעשי של פלוני צדיק, הוא צדיק, הוא עשיר. עשיר? צובר הון. למה אתה צובר הון? אני צובר הון למען הטוב. בצדק. כדי לכלכל את עצמי. כדי לכלכל נפשותיי, כדי לכלכל את האומה. חנוכה. היוונים לא ידעו לחבר את הפנים והחוץ. היו יוונים שאמרו, תיקון פנים, פרושים, אידיאליסטים, נבדלים מן הטבע. והיו יוונים, לא, מעשה, מלחמה, ספורט, טבע, חיזוק הגוף. זה לא מחובר. עשיו. יוסף הוא שטנו של עשיו. כשנולד יוסף, אמר יעקב אבינו, חוזרים לארץ ישראל. נולד שטנו של עשיו, שנאמר, והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, ובית עשיו לקש, וזלקו בהם ואכלום, כי השם דיבר. עשיו הוא חיצוני, הוא בניין חוץ. הוא טוב בבניין חוץ. הוא איש ציד, איש שדה. וחרב אחד יחיה. זה טוב. עיין דרוש על מדבר שור, על עשיו, יעקב, ברכה. יצחק אמר, הוא טוב, הבן אדם הזה.
הוא חזק. ידע להילחם. אנחנו מקימים מדינה. מדינה צריך להילחם. מלכות. רבקה אמרה, לא, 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 לא. אין לו בניין פנימי. אמר יצחק, הוא ילמד בניין פנימי. אמר רבקה, הוא לא ילמד בניין פנימי. יעקב. אבל יעקב יש לו רק בניין פנימי. אמר רבקה, הוא ילמד בניין חוץ. בואו נתחיל. בגדי עשיו, חוץ. הכל כל יעקב, פנים. וידם ידי עשיו, חוץ. ויתרוצצו הבנים בקרבה. רבו על נחלת שתי עולמות. למה לריב שתי עולמות? עולם הבא זה מעניין את עשיו? לא. מעניין העולם הזה. עולם הבא זה. זה מעניין יעקב אבינו? לא. עולם הבא. נו, אז אין מה לריב. לא. יעקב אבינו רוצה עולם הזה ועולם הבא. עולם הבא בניין פנים, עולם הזה בניין חוץ. מה פירוש יש לו חלק לעולם הבא? זה לא מלאכותי. כוונה ש... עכשיו, פה, יש לו חלק לעולם הבא. יש לו בניין פנימי. מעשה וחסיד שחלם. שהוא מטייל בעולם הבא. צדיקים יושבים בעטרותיהם בחושיהם. בבוקר התעורר, אמר לרבו, לא קורה שם כלום. הם יושבים על כיסאות. אמר רבו, הם לא בגן עדן, בעולם הבא. העולם הבא בתוכם. מי שעולם הבא שלו, פה, בתוכו, אז גם שם. וגם עשיו רוצה שתי עולמות. הוא רוצה עולם הזה. אבל עולם הזה לא יכול להחזיק בלי עולם הבא. אז צריך לעשות עולם הבא, עולם הזה היא. לא עולם הזה, עולם הבא היא. עולם הבא, עולם הזה היא. כדי שהעולם הזה יהיה לו אידיאולוגיה ממה לינוק. מה שהזכרנו הרבה על הנצרות וכו' וכו'. אבל במהותו עשיו הוא חוץ. קראו לו אדום. כי הוא אדום. מה אכפת לי אם הוא אדום או לא אדום? מה זה משנה? אז הוא ג'ינג'י, אז הוא ג'ינג'י, אז מה, אז מה, אז מה, אז מה. זה חיצוניות. תאכילנו מן האדום, האדום הזה. מה זה משנה אם האוכל הוא אדום או לא אדום? הוא בריא, לא יודע מה, הוא משביע. חז"ל אומרים, הוא אדום וארצו אדום. הוא אדום, ארצו אדום, אכילנו מן האדום. לכן יקרא שמו אדום. זה הכל התרכזות. בעולמות חיצוניים. אבל יוסף, גם הוא חיצוני, לא פחות מעשיו, אבל יש לו פנים. והפנים שלו גולש על החוץ, והחוץ יונק מן הפנים. ולכן הוא שטנו של עשיו. בכור שורו עד ערלו, וקרני רעים קרניו, בהם ינגח עמים. הקרן הזאת היא מחוברת לבפנים. איך קוראים לזה קרן מחוברת לבפנים? בבא קמא, תביא תמוד בית, קרן תלושה. הגענו לבבא קמא. זה קרן תלושה. בכור שורו הדר לו, הדר קרן, הפירוש תלושה. זה לא מתחיל מן הקרן, זה מתחיל מעולמו הפנימי. אז זה יוסף, אבל מה עם עם ישראל? חז"ל אומרים, כל עם ישראל הוא יוסף. כל עם ישראל נקרא צאן יוסף. התכונה של יוסף היא בכל עם ישראל. דיברנו על רחל, לא זוכר מתי. כל עם ישראל הוא בני רחל.
גם בני לאה הם בני רחל. וכל השבטים הם בני יוסף. במהותם הפנימית, וגם גזעית. הרי התחתנו כולם עם כולם. אז ברור שכל אחד יש לו בפנים כרומוזומים, גנים, לא יודע איך קוראים לזה, של יוסף. בכלל לא יודעים היום מי שבט יוסף או לא. היחיד שיודעים זה שבט לוי וכהונה. כולנו יש לנו קצת מיוסף בפנים. זה מתמטי. חייב להיות. Elementary, Mr. Watson. מובן מאליו. ויוסף הוא לא פחות חוץ מעשיו, אבל הוא חוץ מתוך הפנים. עשיו אין לו פנים. זה תרבות המערב, שהיא רק בניין חוץ. כן, מארגנים ועושים ומרוויחים, ודבר כסף, מיליונים, מיליארדים, וטכנולוגיה, והנאות, בלי זאת, בלי זאת. והם אומרים לנו, אתם מדברים באוויר, מה תעשו בלי הבניין חוץ שלנו? מה נעשה? עיין יוסף. הוא יותר טוב בבניין חוץ מכולכם ביחד. מדינת ישראל זה בניין חוץ, זה בניין פנים. מאמר שנקרא גוף הלאומיות ונשמתה. לא נכון, זה לא בניין פנים, אנשים לא דתיים. תלמד מאמר הדור, תלמד איגרת תקנה, תלמד ספר אורות, תלמד מאמר על במותינו חללים, ואתה תראה שזה לא נכון. עם ישראל, יש בניין פנים. גם החילוניים יש בניין פנים. זה לא נכון. רק לא רואים את זה. אבל זה נמצא. זה לא נכון. הוא מוכיח את זה בשלושת המאמרים האלה. קודם על במותינו חללים. נהרגו בשביל יהודים תנועת השומר. ובמאמר הדור, שהוא מסביר את הסיבוכים הנפשיים, הקשים, ובעיקר בספר אורות, עשרות דפים, אולי 100 דפים, הגאולה היא בתוכיות של כנסת ישראל. שם השם נמצא שם. אבל אתה לא רואה. הוא נמצא. אלא הוא לא נאמר בגלוי. אבל הוא בפנים. מה שיוסף אמרנו, הוא קורא בשם השם, בשם השם, שרגור בפיו. זה נמצא היום בעם היושב בציון. אבל אתה לא רואה. מי לא רואה? החרדים לא רואים. החילונים לא רואים. הגויים לא רואים. אגב, הרב קוק רואה. לכן הוא נקרא הרואה. הראייה. הוא רואה את הדברים. נראה נגוע, הוא בא הכהן, ותיאר את הנגע. בתוך הנגע יש בניין פנים. הרי זה לא תמיד הרב קוק אמר את זה. כשהיה בחוץ לארץ, התלבט. יש בניין פנים, אין בניין פנים. במאמרים כמו תעודת ישראל ולאומיותו ואפיקים בנגב. איפה המאמרים האלה? אנחנו לא לומדים אותם. גם ככה אנחנו מבולבלים, גם ככה בקושי מבינים את הרב קוק, עוד אתה רוצה לקרוא את המאמרים שהוא דן לכאן, לכאן, תצא לגמרי מבולבל.
הרב ציודה לא רצה שנלמד. אני לא למדתי. לא קראתי. לא יודע מה קראתי. נעלם. פעם, אחד רצה לקרוא. הלך למשכן הדעת, לאוניברסיטה העברית, לספרייה. אמר לה, אמר הספרן, אתה מחפש משהו? כן. מה? ספר של הרב קוק. בבקשה. איזה ספר? תעודת ישראל בלאומיותו. אפיקים בנגב. אמר לה הספרן, רב ציודה לא מרשה. זה סיפור מוזר. יהודי ירא שמיים חרדי. רב ציודה לא מרשה. טוב, זה... פה החופש האקדמי. אבל רב ציודה לא מרשה. כמו בגמרא, הווה אמינא כזאת, הווה אמינא כזאת, קושיא תירוצים וזה, הגיע לארץ ישראל, חתך! אפשר לקבל את הספר אור לנתיבתי. כן, אור לנתיבתי. יש, הרב ציודה מזכיר את זה. הנה, יש פה אולי. מזכיר את זה. שכשהיה, הנה מגיע, בחוץ לארץ, היו לו הווה אמינות. לכאן, לכאן, כל הווה אמינות טובות. איפה זה כתוב? מאמר התורה הגולת המודרש פי. ראשי תיבות, רפ. כן, כן, שמענו, שמענו. המודרש פי. המודרש באלף, מתוך גישושי. איך אומרים גישושים בארמית? הווה אמינא. מתוך גישושי עצות מרחוק. מפיקים בנגב, הקודמים לה, בימי הצוריש, בדר יקר, אל הקריאה הגדולה וכו' וכו'. גישושים. טוב, הוא בירר כל השיטות. זה לא שהוא ננעל לשיטה אחת ולא מכיר את האחרות. הוא מכיר כל השיטות. כתב על כל השיטות. וכמו השולחן, כמו הגמרא, אחר כך בשולחן ערוך, חותך. גישושי. אם כן, יוסף הוא שטנו של עשיו. כי הוא בניין חוץ כמו עשיו. אבל הוא בניין חוץ מתוך בניין פנים. רש"י הראשון וישב. מעשה בפשתני שנכנס אל העיר עם עגלה טעונה פשתן. אמרו אנשים, איפה נכניס את כל הפשתן הזה? היה, אמר הפחמי, הפחמי. איפה נכניס כל הפשטן הזה? היה שם פיקח אחד, אמר לו, גץ, ניצוץ אחד, יצא מהמפוח שלך, ישרוף את כל הפשטן, שנאמר. והיה בית יעקב אש ובית יוסף להבה. מה זה פה? מדרש פירומני לשרוף? לא. תרבות המערב זה קש, זה מילוי, אין שם אש. והיה בית יעקב אש ובית יוסף להבה ובית עשיו לקש. אין להם להבה. כשהלהבה תצא, כל הקש יישרף. וכבר אמרתי לכם שעל הפסוק הזה יש מנגינה של ספרדים. וכל הספרדים פה לא יודעים. גם לפעמים הם מביאים מנגינה של אשכנזים, כל אשכנזים לא יודעים. הקיצור, אלה לא שווים, אלה לא שווים. אז מה אתה מציע? יהודי. זה רעיון מבריק. כן. והיה בית יעקב אש. ובית יוסף להבה,
ובית עשיו נקש, ודלקו בהם, ואכלום. ודלקו בהם, ואכלום. כי השם דיבר, כי השם דיבר, דיבר. עד כאן היום.